רובנו עולים על הכביש כמעט על אוטומט, אבל האמת היא שהכביש כל הזמן מדבר אלינו. הוא פשוט מדבר בשפה משלו, שפה של סמלים וצבעים. אז היום אנחנו הולכים לפענח את אחד הפרקים הכי חשובים בשפה הזאת, הקוד הסודי של תמרורי האזהרה. המטרה שלנו היא להבין מה כל המשולשים האדומים האלה באמת אומרים לנו, כדי שכל נסיעה תהיה פשוט בטוחה ומודעת יותר. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז בואו נצלול ישר לעניין. אנחנו רואים את המשולשים האלה כל הזמן, נכון? כביש משובש פה, עיכול חד שם, הולכי רגל. הם כל כך נפוצים שלפעמים, אם נודע על האמת, המבט שלנו פשוט מחליק עליהם. אבל פה בדיוק השאלה החשובה. עד כמה אנחנו באמת מבינים את השפה הספציפית שלהם? כי ההבדל בין רק לראות את התמרור, לבין ממש להבין אותו, יכול להיות ההבדל בין נסיעה שגרתית, לבין מניעת סכנה ממשית. טוב, וכדי להבין כל שפה, צריך להתחיל מהבסיס, מהאלפבית שלה. אז בחלק הראשון נתמקד במה שאפשר לקרוא לו כלל המשולש, היסודות של שפת האזהרה בכבישים. זה בעצם המפתח שיעזור לנו להבין למה דווקא הצורה והצבע של התמרורים האלה הם הרמז הראשון והכי קריטי שהם מעבירים לכל מי שנוהג. אז מה זה בכלל תמרור אזהרה? ההגדרה הרשמית, היבשה, היא די פשוטה. תמרור בצורת משולש עם מסגרת אדומה שמזהיר מפני סכנה או תנאי דרך לא רגילים. אבל מה שבאמת מעניין פה זה הרעיון שמאחורי העיצוב. המשולש האדום הוא לא סתם צורה. תחשבו על זה כמו על צעקה ויזואלית. הוא תוכנן ככה כדי שהמוח שלנו יזהה אותו מיד באופן אינסטינקטיבי כאזהרה. כל המטרה שלו היא לתת לנו את שבריר השנייה היקר הזה כדי להתכונן ולהגיב נכון. אחרי שהבנו את הדקדוק הבסיסי, את הצורה והצבע, אפשר להתחיל לקרוא את הסיפורים שתמרורים האלה מספרים לנו. הקטגוריה הראשונה שנכיר מתמקדת בגיאומטריה של הדרך. כלומר, התמרורים שמתארים לנו את תוואי הכביש שמחכה לנו ממש עוד כמה מטרים. בואו נסתכל רגע על ההשוואה הזאת, היא דוגמה מצוינת. בצד אחד יש לנו את תמרור 102, עקומה חדה. הוא מזהיר מפני סיבוב אחד, אבל הוא חד, הוא מסוכן. בצד השני, תמרור 105, דרך מפותלת, שמכין אותנו לסדרה שלמה של עיקולים. ההבדל ביניהם הוא קריטי לאש לצריך לנהוג. בראשון צריך היערכות לפעולה אחת, ממוקדת. בשני, אנחנו נכנסים לקטע כביש שדורש ריכוז מתמשך ושינוי ההיגוי שוב ושוב. והנה עוד דוגמה נהדרת להבדל בין מידע כללי למידע ספציפי. תמרור 109 אומר לנו משהו כללי. היזהרו, הכביש שלפניכם הולך להיות צר יותר. לעומתו, תמרור 110 נותן לנו מידע הרבה יותר מדויק. שימו לב, היצרות מגיעה מצד ימין או מצד שמאל. ולמה זה חשוב? כי המידע הזה משפיע ישירות על איפה נמקם את הרכב בנתיב, ודורש מאיתנו להיות מודעים במיוחד לצד הספציפי שממנו מגיעה הסכנה. תמרור 101, כביש משובש. אני חושבת שכולנו מכירים אותו מקרוב. הוא מזהיר מפני מהמורות, בורות, או פשוט כביש במצב לא משהו. המסר שלו הוא הכי פשוט וישיר שיש, להאט. וזה לא רק בשביל הנסיעה הנעימה, זה קודם כל כדי לשמור על שליטה מלאה ברכב ולמנוע נזק. עכשיו הסיפור טיפה מסתבך. אנחנו עוברים מתמרורים שמתארים את הכביש עצמו, לתמרורים שמזהירים אותנו מפני מפגשים. אותן נקודות סופר קריטיות שבהן הנתיב שלנו עומד להצטלב עם נתיבים של מכוניות אחרות, או אפילו חלילה עם רכבות. כאן על המסך אנחנו רואים את תרחישי המפגש הכי נפוצים, צומת הצטלבות רגיל, צומת T, מעגל תנועה והתמזגות. כל אחד מהסמלים האלה הוא בעצם הכנה מנטלית לתרחיש תנועה אחר לגמרי. ברגע שרואים אחד מהם, המוח צריך מיד להתחיל לאבד. אוקיי, מי מקבל פה זכות קדימה? מאיזה כיוון יכולה להגיע התנועה? ואיך נכון להשתלב עכשיו בצורה הכי בטוחה? והדוגמה הזאת היא פשוט מבריקה. היא ממחישה כמה האזהרה מוקדמת היא חשובה. כשאנחנו מתקרבים למפגש מסילת ברזל, המערכת לא מסתפקת באזהרה אחת. היא בונה לנו את המודעות צעד אחר צעד. תמרור 130 מופיע 300 מטר לפני, ואז 131 ו-132 עושים לנו ספירה לאחור. זו סדרת אזהרות קריטית, שכל מטרתה היא להבטיח שבשום, אבל בשום מצב, לא נגיע למפגש עצמו מופתעים. יופי, בחלק הבא אנחנו מרחיבים את המבט, מסתכלים מעבר לכביש עצמו. עכשיו נדבר על תמרורים שמזהירים מפני גורמים חיצוניים, לפעמים בלתי צפויים, הולכי רגל, בעלי חיים ותנאי דרך מסוכנים שיכולים להופיע ממש בפתאומיות. הטבלה הזאת היא בעצם תמצית החשיבה שנדרשת מנהג או נהגת. היא מראה את העיקרון הכי חשוב. כל אזהרה דורשת תגובה ספציפית.
לדוגמה, אם יש סכנת החלקה, כמו בתמרור 141, הפעולה הנכונה היא עדינות, לא לבלום בפתאומיות. אם יש ירידת תלולה, תמרור 140, הפעולה היא להשתמש במנוע, לא רק בברקס. הנקודה היא שלכל סמל יש מתכון תגובה משלו, שנועד למנוע את הסכנה. אז אחרי שעברנו דרך צורות של כבישים, צמתים וכל מיני סכנות, הגיע הזמן לחבר את כל הנקודות. בחלק האחרון נראה איך כל הפענוח הזה של שפת הכביש מתכנס בסוף למטרה אחת, הכי חשובה שיש, לשמור על הבטיחות של כולנו. וזו בסופו של דבר כל התורה על רגל אחת. כל הידע הזה, כל הפענוח של השפה הזו, מתנקז למשאב הכי יקר שיש לנו בנהיגה, זמן. פשוט זמן. כי להבין מה התמרור אומר, זה בעצם לקנות עוד שנייה יקרה שמאפשרת להגיב נכון, לקבל את ההחלטה הנכונה, למנוע תאונה. זה לא עוד ידע תיאורטי, זה כלי אמיתי שיכול פשוטו כמשמעו להציל חיים. ולפני שאנחנו מסיימים, אי אפשר בלי תמרור האזהרה, אולי הכי חשוב מכולם, הג'וקר של החפיסה. תמרור 150 עם סימן הקריאה במרכזו. מה הוא אומר? הוא אומר, יש פה מקום מסוכן, אבל אין לנו תמרור ספציפי בשבילו. כשרואים את התמרור הזה, זה סימן לדרוך את כל החושים. הוא בעצם אומר, יש פה סכנה, אבל היא לא מתאימה לאף קטגוריה. יש להיות בערנות C. זו קריאה לשיקול דעת וזהירות מקסימלית. וכאן נשאיר אתכן עם נקודה למחשבה. אחרי כל מה שדיברנו עליו, בפעם הבאה שמשולש אדום מופיע באופק, השאלה שצריכה לעלות בראש היא לא רק מה זה אומר, אלא אוקיי, איך אני מגיב עכשיו כדי להבטיח שהנסיעה הזאת תמשיך להיות בטוחה. כי זאת המהות של לפענח את הכביש. תודה שהייתם איתנו, וסעו בזהירות.